רק ספרינטים משפרים כוח מתפרץ במתח? תוך כדי שהתחלתי אימוני ספרינטים, עם שמירה רק על מתח ושכבות צמיחה לפלג גוף העליון, שמתי לב שבלי להוסיף תרגיל אחד נוסף, הכוח המתפרץ שלי במתח פשוט עף קדימה. מה שקורה שאתה מתאמן על ספרינט בעצימות גבוהה, אתה לא רק מחזק את הרגליים, אתה משפר את התגובה העצבית, את הגיוס המוטורי והיכולת של כל הגוף לייצר כוח במהירות. הספרינט דורש יציבות דינמית, שליטת ליבה ותיאום עצבי קיצוני. כל אלה מתרגמים ישירות גם לביצועים במתח ובשאר תרגילים מתפרצים. זה גרם לי להבין משהו חשוב. ספרינט הוא לא רק תרגיל רגליים, הוא כלי לפיתוח כוח מתפרץ כולל. ואולי אם חושבים על זה לעומק, הספרינט הוא בכלל התרגיל הכי חזק שיש.